או-אה. איזה מיוחד זה. כל צבע, ממש כאילו הרכב נראה אחרת לגמרי. כן, זה אותו רכב, כן? 007 GT. בואו נראה קצת מבפנים. מה, מי זה? הנה עוד תצוגה דיגיטלית, אם היה חסר לכם. אם היה חסר לכם איזושהי תצוגה. איזשהו פרונט. מה יש לו? הוא פה גם יש לו עיניים. וגם... אוקיי, הבנתי. חבר'ה, זה מיוחד וזה לא עתיד, כן? זה כאילו, זה כבר משהו שאפשר לקנות, שאנשים יכולים לנסוע איתו בכביש. עם עיניים של אריה או נמר שמסתכלות עליכם. איי. תראו את זה. תאורה. לא, זה לא תאורה בכלל. וואי, זה גימורים, הייתי בטוחה שזה תאורה. אוקיי, הדלת נפתחה לי באופן אוטומטי. רגע, אני חייבת... זה נסגר גם? אוקיי, זה נפתח ונסגר. תודה רבה, כל הכבוד, ממש. יואו, תראו את זה. תראו איזה גימורים מטורפים. תקשיבו, אני לא ראיתי כזאת רמת גימור. לא, אני לא רוצה להעליב את האירופאיות היוקרתיות, אבל אני באמת לא ראיתי כזאת רמת גימור גבוהה ומיוחדת. יואו. וואו. זה נראה כל כך טוב. אפילו שזה קצת בוהק. הנה הבחור נכנס איתי פה ברכב. אני אראה לכם רק את הנושאים. לא יודעת אם הוא חלק מהצוות או שהוא... לא יודעת, אבל אנחנו... הנה אני אצא. תראו את זה. יש פה כפתור בוסט. ולאונג' קונטרול. נו, בסדר. כיפים. תראו את זה. שולחת אותו חזרה. ביי. חמוד זה. העתיד כבר פה.